שלום. אין היה ברכות ט' ר' צ' ו'. לא, כן. ר' צ' ז'. סיפור חדש. רבי שילה נגדי נתן, העניש במלכות, נתן מלכות להרוג אברה, אותו בן אדם, לבעל מצרית, שהוא בא על מצרית, על גויה, זה לא חייב להיות דווקא מצרית, זה ביטוי מצרית. אזל, בגמרא פה כתוב בעל זונה. לא יודע מה, זונה מצרית, גויה, וכן הלאה. אזל הלך, אכל בקורצה. לאכול קורצה זה לדבר לשון הרע. זה מליצה. קורצה, אני מבין, זה עוגה. כי אנשים רגילים לדבר לשון הרע על תה ועוגה, יושבים, מדברים. אז הוא אכל על עוגה. במלכה, אצל המלך. מורך, תואל, בני מלך, משפטון מלך. שאותו רב לוקח סמכויות שאין לו. אמר המלך, איכא גברא חד ביהודאי? יש בן אדם אחד אצל היהודים? דאין דינא ולא הורמנא דמלכא? שדן דין נותן מלכות בלי אישור של המלך. שדר עלי פרוסטקה. הוא שלח אליו שליח, נבדוק. שופט חוקר. כי אתה, כשהגיע הפרוסטקה, אמר לי, מה איתה, מה נגדת אליו גברה? למה נתת מכות לאותו בן אדם? אמר לי, משום דבעל חמרה. הוא בעל חמורה. דבר שנחשב לחמור גם אצל אל הבבלי. אומר הרב, קדושת ישראל צריכה להיות מצוינת בזאת שהרגיש האיש הישראלי שכל כוחותיו האנושיים הם נתונים ומסורים לעמוד. הוא מסביר למה זה חמור להתרתן עם גויה. אנשים היום לא מבינים את זה. מה יש? מה? גם גוי זה בן אדם. גוי שגר במדינת ישראל. אפילו הולך לצהל. יש כאלה. מה הבעיה? זה בן אדם. קדושת ישראל צריכה להיות מצוינת בזאת, שירגיש האיש הישראלי שכל כוחותיו האנושיים הם נתונים מוסר עולמו. מסירות נפש לעם ישראל. זה קשה מסירות נפש. לא, זה צריך להיות רגש. רגש טבעי שלא נותן חילו לגויים. נקודה. זה, אבל מאיפה הוא ישיג את הרגש הזה? מקדושת ישראל. קדושת האומה הישראלית
שכוללת את כל עם ישראל, צריכה להתבטא ברגש הזה שכל כוחנו נתון לעם ישראל. לפעמים יש יהודים מחוץ לארץ שואלים אותי, למה אסור להתחתן עם גויה? למה? מה הרב הזה? שם יש הרבה נישואי תערובת. אמרתי, אנחנו עם קטן. זה חובתנו לשמר את העם הקטן הזה. זה הכל. נסבר פשוט. אם כן, זה הנותן חילו לזרים, והוא עם גויה, אז ייתן את גויים, אז הוא מרבה גויים. לא מצד רגש אנושיותו יעשה זאת. זו לא התנהגות אנושית. קודם הוא דיבר על קדושת ישראל, עכשיו הוא מדבר על אנושיות. כלומר, האנושיות מחייבת שתיתן חלך לעמך. זה לא אנושי שאתה מחזק עמים אחרים. יש איגרת, איגרות של הרב קוק, לרב מילשטיין, שהבן שלו הלך לתרבות רעה, עזב את התורה, עזב ארץ ישראל, עזב עם ישראל, להיות קומוניסט מפכה. אומר לו הרב קוק, הוא עוד יסביר לו. הקומוניסטים רוצים טובת המין האנושי. יהיה יפה מאוד. עכשיו, מי צריך במין האנושי הכי הרבה תמיכה? עם ישראל. כי הוא סבל הכי הרבה. אנושי, הגיוני. עכשיו, איזה טובות אפשר לתת לעם? טובה גשמית וטובה תרבותית. מה שווה יותר? תרבותית. יותר חשוב לעם האופי שלו, התרבות שלו, מאשר הכסף שלו. אז הבנים שלו צריכים לעשות טובה תרבותית לעם ישראל. איך? לקיים מצוות. הסבר קומוניסטי. למה צריך לקיים מצוות? כל אחד צריך לדבר בשפה שהוא מביא. גם פה. זה לא אנושי אם אתה לא נותן כל כוחך לעמך. כמובן, יש דברים יותר עליונים. קדושת ישראל. נכון. זה כבר דבר מעבר להסבר האנושי. אבל זה גם אנושי. כי מצד יחס בהמי. יש באדם צד אנושי, צד בהמי. מהצד הבהמי הוא מחפש הנאות הגוף, ולא אכפת לו אישה זרה, אישה לא זרה. אם כן, היא חמרת, היא חמורה. הוא מתייחס אליה כאל חמורה. היא חמרת בערכת היחס אל המעשה האיש הישראלי. כלומר, לא היא חמורה, אלא היחס שלו חמורי. הוא מתייחס אליה
כי אין לך מורה. הבוגד בברית עמו. המשך הגמרא. אמר להית לך סעדה, אמר לו יש לך עדים שהוא בא על חמורה, אמר לו אין, אמר לו כן, או אמר להו להם, אולי הם באו כמה, כן. אתה אליהו זל, בא אליהו הנביא, זכרונו לברכה, התדם אליהו כאינש, נדמה להם כבן אדם, ועשיד, והעיד. זהו. מה זה קשור? לאליהו הנביא. זה נס. בסדר. לא צריך אליהו הנביא. אפשר שכן ממול. אומר הרב, חוכמת ישראל בבירורה למיטתה היא מיוחסת לאליהו. אליהו הוא המכריע. כתוב במשנה. עד שיבוא אליהו, עד שיבוא אליהו. אפילו יבוא אליהו ויפסוק. אליהו הנביא הוא פוסק סופי. כמובן, גם הדעות לא להלכה, זה תורה. בית הלל, בית שמאי, אביי, רבא, רבי מאיר, רבי יהודה, הכל תורה. אבל לא הכל פסק הלכה סופי מבורר. חוכמת הפסק הלכה הסופי המבורר, זה אליהו הנביא. כמו שכתוב בגמרא, עד שיבוא אליהו, עד שיבוא אליהו. למה דווקא אליהו? כי בתנ"ך, עד מתי אתם פוסחים על שני הסעיפים? אם האלוהים אלוהים, אלוהים. אם הבעל, הבעל, הבעל. צריך לחתוך. צריך לחתוך. אי אפשר גם אלוהים, גם בעל. למה לא? זה מגוון? לא. אפשר לחתוך. אם כן, כמובן, בפירוש, אם הבעל הוא הבעל, תלכו אחרי הבעל. ודאי לא. אלא, אתם מרמים את עצמכם. אתם חושבים שאפשר להיות יהודי כזה לייט. גם דתי וגם עוד דברים. לא נכון. אם אתה חצי לשם, חצי לבעל, אתה לגמרי לבעל. יש עוד ביטוי עכשיו המציאו. יהודי דתי הדרגה. איך זה נקרא? דתי. מה? דתי לפי דתי? לא. מה? לא, לא לי. הדרגה. זה מילה. שכחתי את המילה. הכוונה, שבת כן, שבת לא, שבת זה בשבת כן, זה בשבת לא. הוא קובע דברים. אס-אמסים בשבת זה כן. לא באמת, מה, זה מלאכה, זה... נכון. נמצא באוטו לא. נמצא לפעמים כן. אז יש לזה שם. מדרגה או דרגה, מצאו לזה שם. אידיאולוגיה כזו. אנחנו לא דנים פה בשאלה מה עדיף, לשמור חצי שבת או לא לשמור בכלל שבת. אבל אליהו הנביא אומר, אם אתה שומר חצי שבת, אתה לא שומר שבת, נו באמת, אל תרמה. אם אתה הולך חצי אחר הבעל וחצי אחרי האל, אתה הולך לבעל, אתה של הבעל, נו. אז תהיה ישר עם עצמך. אז אליהו הנביא זה כוח הכרעה. בין האל ובין הבעל, בין השם ובין הבעל. וגם אחר כך בין התנה הזה והתנה הזה. חוכמת ישראל בבירורה למיטתה
היא מיוחסת לאליהו. על כן, נחתמו הנביאים. חתימת הנביאים, כלומר, הפסוק האחרון של הנביא האחרון, מלאכי, ג' כ"ב, בשילוח אליהו, להשיב על בבות אלוהים, להשיב לב בבות על בנים, ולב בנים על אבותם. הוא יחזיר את הבנים אל האבות, אל האבות אל הבנים. האבות זה הדורות הקודמים של יהודים צדיקים, הבנים זה הדורות שלנו, של יהודים לא צדיקים. והוא משיב לב אבות על בנים, לב בנים על אבותם. איך הוא עושה את זה? מה הוא אומר בסמינר? מה הוא אומר בספרים שלו? אליהו הנביא, אם כן. על כן, להשיב על בבות אלו, בצד בירור ידיעת חוכמת ישראל. הוא מברר את הדברים. הוא למד תורה בצורה מבוררת. כי אם הדברים לא ברורים, זה גורם משברים. זה גורם נפילות. כמו הסיפור, אחד אמר לרב קוק, הרבה ביקורת על התנ"ך. אמר לו, רב קוק, אתה צודק. מה? אני צודק? כן. כלומר, אם התנ"ך זה מה שאתה מתאר בתנ"ך, אתה צודק. גם אני נגד. אבל התנ"ך זה דבר אחר. רק לא מבורר לך מה כתוב בתנ"ך. לא מבורר לך מה כתוב בתורה, במשנה, בגמרא. צריך לברר את הדברים. אליהו הנביא מברר את הדברים, לעומקם, וזה מחזיר את המסר. אומרים בשם התורה, מה שהתורה לא אמרה, וכן הלאה. הרב קוק כותב באיגרת, אני עובד בשביל אליהו הנביא. זאת אומרת, אתה לא צריך לחכות, אליהו הנביא יעשה את הכל. יש לו חיילים. אומר רב קוק, אני מעמיק את הדברים האלה, אז אני עובד בשביל אליהו. שבבירורה של חוכמת ישראל ידעו הכל, איך כל הדברים הגדולים, רבי פרטים, של הקדושות המיוחדות לישראל, בקינתו לשמירת טהרת לאומיותו, הם דברים רבי ערך מאוד נצרכים ומוכרחים לכלל ישראל וכל הפורש מהם פורש מן החיים וחותר מחתרת במעוזם של ישראל. אליהו הנביא יברר חוכמת התורה ויסביר לאנשים שבלי תורה זה לא רק התורה נופלת, עם ישראל נופל, ארץ ישראל נופלת, הציונות נופלת, קושיה. זה ההסבר. צריך לשמור תורה בגלל דבקות בשם, בשביל עבודת השם. נכון. אבל צריך להסביר דברים שאנשים מבינים. צריך להשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. האבות הם אנשים ירי שמיים. הבנים הם לא ירי שמיים, אבל הם ציונים. אפשר להסביר לבנים שהתורה זה ציוני. שבלי התורה, הציונות, המדינה, תיפול. כמובן, אפשר גם להסביר לאבות שהתורה זה ציונות. כי אחרת האבות לא ידעו מה לדבר עם הבנים. אם האבות יגידו לבנים, שבת זה קדוש, זה לא מזיז. מחלל המות יומת, זה לא מזיז. אז האבות צריכים ללמוד את הבנים. והבנים צריכים ללמוד את האבות. אבל האבות יוכלו ללמד את הבנים, אם קודם האבות למדו את הבנים.
את הדברים הטובים שבבנים. אם האבות חושבים שהציונות, הלאומיות, זה הבלים, לעולם לא יוכלו לדבר עם הבנים. לכן כתוב לפי הסדר, וישיב לב אבות על בנים, ולב בנים על אבותם. הרב סיפר לי פעם היה בחוץ לארץ, היה כיסא של אליהו הנביא, והיה כתוב, הנה אני שולח לרב איתו להביא, וישיב לב בנים על אבות. הוא אמר, איפה הפסוק השני? הוא אמר לו, צריך. אין להשיב האבות אל הבנים. צריך להשיב את הבנים אל אבות. אבל מה נעשה שמלאכי הנביא לא חשב כך? ואפילו הקדים להשיב. אז יש הספר, עדר היקר, איך קוראים לזה? השתלמות מורים, שמחולק לשני חלקים. אחרי הקדמה. הקדמה, הדור. הבן את התכונות של הדור. אחר כך יש פרקים להסביר לאבות מי זה הבנים. העונג בשמחה, הפחד, מחשבות, דרישת השם. ואחר כך שני פרקים להסביר לבנים מה זה אבות. דת אלוקים, עבודת אלוקים. כמובן, דת אלוקים ועבודת אלוקים זה לאין ארוך יותר מסובך מאשר הפרקים הראשונים. לא כל כך מסובך להסביר לאבות מי הם הבנים. לא כל כך מסובך להסביר לאבות מה הם המעלות של הבנים. זה לא. זה דברים גלויים. אבל להסביר לבנים מעלות האבות, זה עמוק. אז זה הספר הזה, עקבי הצאן. אם לא תדעי לך היפה בנשים, צאי לך בעקבי הצאן וראי את גאותייך על משכנות הרועים. אם כן, מה עושה אליהו הנביא? הוא מסביר לבנים שבלי התורה הלאומיות נופלת. אז הבנים מתקשרים אל התורה. בוא נקרא. בירור ידיעת חוכמת ישראל, שבבירורה ידעו הכל, במיוחד אלה שהתרחקו, איך כל הדברים הגדולים שבתורה, רבי הפרטים, כי אנחנו לא מדברים פה שהבנים יבינו באופן כללי שזה יפה מאוד חג השבועות. לא. כל פרטי הלכות, כל השולחן ערוך, עם משנה ברורה, של הקדושות המיוחדות לישראל, כל המצוות זה קדושות, אשר קידשנו במצוותיו. כל הקדושות האלה, בקנותו לשמירת טהרת לאומיותו, פנחס זה אליהו, ופנחס הוא מקנה לשמירת טהרת הלאומיות, ולכן הבועל, כותית, קנאים פוגעים בו. למה? כי זה יהרוס את האומה. בוגד. בוגד, יורים על בוגד. אז הוא בוגד. אז יורים. הוא לא בוגד במובן שהוא מתגייס לצבא של מדינה אחרת או מוכר סודות, אבל הוא בוגד בזה שהוא נותן כוחו לעם אחר. הם דברים רבי ערך, מאוד נצרכים ומוכרחים לכלל ישראל. האומה לא יכולה להחזיק מעמד בלי זה. וכל הפורש מהם, מהקדושות, מהמצוות, כולל המצווה הזאת, לא לתת
חילו לגויים, אז הבן אדם הזה חותר מחתרת במעוזם של ישראל. מחתרת, בוגד. הוא פוגע באומה. זה הסברה לאומית של התורה במצוות. במאמר, שכחתי שמו, במאמר הראייה, תלי לראות אולי, לא זוכר, הרב קוק אומר שיש ארבע טעמי מצוות, על כל מצווה. אלוקי, מוסרי, דתי, לאומי. לאומי, מה שאמרנו, קיום האומה. מוסרי, זה לא ישר, זה לא הגון. כמו שאמרתי, זה לא קומוניסטי. דתי, צריך לשאול מצוות, ככה כתוב בשולחן ערוך. ואלוקי. זה מה שהשם עושה בעולמו, צריך ללכת על פי השם. למשל, אסור להחריב את גוש קטיף. לאומי. עם שעושה דבר כזה, זה פשע לאומי. אין עם בעולם, בכל ההיסטוריה, שעשה דבר כזה. נתן חלק מארצו למזר. מוסרי. אתה זורק אנשים? אתה מטורף? וזה שלך? ארץ ישראל היא שלך? או אישה של כל עם ישראל, של כל הדורות? דתי. נפסק ברמב"ן. שלא נניח במין המקום. אלוקי. אתה לא רואה שהשם מחזיר אותנו לציון? 100 שנה כבר, אז אתה מוציא אותנו מציון? הכחוזים של הרב קוק, של הרב צודה קוק, בספר ללכות ציבור, המאמר עם ארבע, תמיד זה נקרא תלי לאורות, במאמר הראייה, תלי לאורות. ארבע הסברים, כמובן זה כנגד ארבע אותיות שם הוויה. יוד אלוקי, ה' מוסרי, ו' דתי, ה' לאומי. כל הכחוזים של הרב סודה, יש ארבע הסברים. כדי לדבר לכל עם ישראל. מי שדתי, זה מדבר אליו. מי שלאומי, זה מדבר אליו. תמיד מדבר ארבע. אתה מורה בכיתה, יש ילדים מבריקים, יש ילדים פשוטים, יש ילדים כאלה, יש ילדים כאלה. אתה צריך לדבר בצורה כזאת שזה ידבר אל ליבם של כולם. לכן אתה משנה סגנונות. אתה מחליף את גובה הסאונד, יותר גבוה, יותר נמוך, אור גדול, אור ירוק, אור לבן, אתה מגוון את ההסברים. אתה מסביר את זה, אלה מקשיבים. הרים את זה. הרב ציוד נותן שיעור, הייתי מסתכל, חלק היו מקשיבים, חלק היו נרדמים. היה מחליף כיוון, אלה התעוררו, אלה נרדמו. סיפר סיפורים היסטוריים. אחד התעורר, רושם, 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 השני. חגר הסביר דבר על פי הגמרא, זה נרדם, זה מתעורר. הייתי אוסף את המחברות בשביל שיחות הרב צודה. כל אחד רשם דבר אחר. מכל המחברות אפשר להרכיב. היו גם נשים בשיעור בחדר השני, ברמקול, רשמו כמו נשים. טונות מחברות של הרבנית טאו. אז, והוא דיבר את כולם. לאלה, לאלה. כל אחד בא לשיעור, ירגיש, הוא מדבר אליי. הוא מדבר אליי. נכון, מדבר אליו. גם אל אחרים. אז יש הסברה לאומית.
אז במאמר של הרב זיודה שנקרא תשובה, לא, תשובה ובירור דברים, שנתפס בספר נלחות ציבור חלק ג' או ד', שאל אותו רב חרדי, למה הרב קוק יש לו הסברה לאומית ולא הסברה דתית? הוא אומר, הסברה דתית, אנחנו לא צריכים. אנחנו ירא שמיים, ברוך השם. כי יכתוב הסברה דתית, זה ישכנע את המשוכנעים, וזה לא ישכנע את המשוכנעים. צריך הסברה לאומית. לפעמים צריך הסברה מוסרית, סוציאליסטית. אתה פותח קניון בשבת. לטייל שם. והעובדת הענייה, אתה גונה ממנה את השבת. במקום לטייל עם הילדים שלה, היא צריכה להיות שם. נו, זה שמאלני זה? זה סוציאליסטי זה? נכון, נכון. נכון. אתה צודק. ובבגוד. לא, על כן, העדות הזאת לא יעתה. מתאים שאליהו הנביא הוא שיעיד. כי הוא מברר, הוא מסביר, על פי עומק החוכמה, חותך, הוא מברר, איך כל הקדושות חיוניות, חיוניות לתקומת האומה. כי מי שהגיע עד עומקן של דברים, בעציבנויון המיוחד לישראל, להיות עם לבדד ישכון, שומר תארתו ויחוסו. מי שהבין עמוק עמוק, מה זה עם ישראל? צביון מיוחד. למה עם ישראל הוא עם לבדד ישכון? אחד יגיד מחפש שמתחתן עם גויה, אז עם ישראל יתבולל, שיתבולל. מחפש לא יתבולל. הם מתבוללים בגרמניה. חתחילה להתבולל. זה יפתור בעיית אנטישמיות וכולו. נהיה גויים וגמרנו. רעיון מבריק. כן, אבל מה עם עם ישראל? צריך עם ישראל. לא, מה צריך עם ישראל? לא צריך עם ישראל. אז הוא מבין, עם לבדד ישכון, שומר טהרתו ויחוסו. טהור, יהודים עם יהודים, יחוסו, רק מתחתים עם יהודים. הוא מבין מה הערך של העם הזה. עם לבדד ישכון, יש שלא מבינים. כמו שאמרנו, המתבוללים בגרמניה אמרו, קודם כל אנחנו גרמנים. עכשיו יש גרמנים קתולים, יש גרמנים פרוטסטנטים, יש גרמנים יהודים. זה פרטים קטנים. כאילו אני אומר, קודם כל אנחנו יהודים. יש אשכנזים, יש ספרדים, יש תימנים. למדי מה זה דבר, נו. העיקר, אנחנו יהודים. אני ספרדי, התחתן עם אשכנזיה. שטויות, נו, אותו דבר, מה זה משנה? מה, מזה עניינים? אז אני אתחתן, אז אני אפסיד, אני כבר לא אהיה מתוניסאי, אני אהיה מרוקאי, אני אהיה שטויות. אותו דבר. יש גרמנים, העיקר אתה גרמני. גרמני, פרוטסטנטי, קתולי, יהודי, אני לא חשוב. מי התחתן, הפך לקתולי, מזה עושה עניינים. ככה הם חשבו. מבולבלים על כל הראש. טעות. ככה הם חושבים עדיין באמריקה. עוד הרצון. ככה הם חושבים. הרפורמים באמריקה, במיניהם, הם אמריקאים. I am American.
יהודי, לא יהודי. זה דבר משני. העיקר הוא אמריקאי. הוא שמח מאוד שהוא אמריקאי, מדינה חזקה, גדולה, עשירה, וזה, זה, זה, הוא אמריקאי. הוא יותר אמריקאי ממה שהוא יהודי. לא מדבר על היהודים ירי שמיים באמריקה. מדבר על אלה שהם לא ירי שמיים. וגם יהודים ירי שמיים מרגישים מאוד אמריקאים. בשביל מה לעלות לארץ? הם אמריקאים, אפשר לקיים שם. תורה ומצוות, שבת, כשרות, ישיבות, הולך ברחוב, מקבט, מעיל ארוך, שחור. הוא מרגיש אמריקאי מאוד. מה זה? אין לי מי לדבר. מועטים עולים לארץ. הוא מרגיש אמריקאי. גדולי ישראל אמרו, מה שהגירוש ספרד? זה לא בגלל שהיינו בספרד, מה יכולנו לעשות? אלא בגלל שהרגשנו טוב בספרד. מה שהיו גזירת הקהילות, אשפר הירה, ברמייזה, מגנצה, זה לא בגלל שהיינו בגרמניה, אלא בגלל שהרגשנו טוב. המשך חוכמה, רבי מאיר מלווינסקי, פרשת בחוקותיי. יש יהודים שחושבים שברלין זה ירושלים. תבוא רוח שערה, תעקור אותם. כך הוא כותב בפני השואה. יבינו שברלין זה לא ירושלים. מוסקבה זה לא ירושלים. פריז זה לא ירושלים. הסמג, רבי משה מקוסי, ספר מצוות גדול, חותם תשובותיו, משה, בגלות ירושלים אשר בצרפת. ברור, גלות ירושלים אשר בצרפת. למה אתה בצרפת? אי אפשר לעלות לארץ. אבל לא מרגיש צרפתי. הוא שם, צריך להיות באיזשהו מקום. ובבגוד אדם מישראל בחובת קודש זאת, חובה להיות חלק מעם ישראל. כבר הוא לוקח לעצמו דרך רעה, בחינו לעצמו צרות, על ידי עירובי כוחות שאינם לפי זכות המיוחדות, ובוגדו בברית קודש. בוגד בברית קודש, הולך אל גויה. למה? כי הוא לא מבין מה זה עם לבדד ישכון. הוא בוגד בחובת קודש זאת לשמור טהרתו ויחוסו של עם ישראל. אז הוא מדרדר. אז הוא הולך עם גויה. הוא יעיד. הוא. אליהו הנביא, יעיד, שבזה הוא יוצא כאחד מגבול ישראל וגם מתכונת האדם. חזרנו לפסקה הקודמת. כי הרי היה צריך עד שהוא בעל חמורה. יש עד? כן, אליהו הנביא, הוא בעל חמורה. אבל זה לא נכון. זה כן נכון. רק הוא הסביר כל זה, למה אליהו הנביא, למה לא ירמיהו הנביא או מישהו אחר. הוא יוצא כאחד, בבת אחת, גם מגבול ישראל, זה מובן, כי זה הריסת האומה, וגם מתכונת האדם. הוא לא בן אדם, כי בן אדם צריך לדאוג לעמו, למשפחתו, לעמו, עד שרק עם החמור הוא ראוי להיות עומד במערכה. הוא במערכה, במקביל, חמור.
הוא מתנהג כמו חמור, לא כמו בן אדם. זה מאוד קשה להסביר ליהודים המתבוללים למה אסור להתחתן עם גויה. הוא מאוהב, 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 קשה. או יהודיה עם גויה, אותו דבר. ראיתי ספר מלא. How to stop an intermarriage. איך לעצור נישואי תערובת. לא קראתי. והוא לא מלאכה קלה. כי אדם הוא מאוד מאוהב. אז כדי לעצור את זה, צריך כוחות נפש אדירים. אמונה גדולה מאוד. בעם ישראל, כדי לא לעשות את זה. זה הרגש הזה. הוא הכי חזק. פה לא מדובר על החתונה, פה מדובר שהוא בא עליה. תאווה גופנית. טוב, ודאי, זה דבר חמורי. כן. שם זה לא בעיה, כי הם הרבה. אז כמה אנגלים, כמה צרפתים, לא יקרה כלום. כן, זה... אף על פי ש... הרבה דורות זה גם... אדם מתחתן עם מישהו מעם אחר ועם... זה גם נחשב רע מאוד. בואו נעשה חשבון. לפני 2000 שנה היו, לא זוכר, 10 מיליון יהודים, 10 מיליון סינים. היום יש 13 מיליון יהודים, 1.3 מיליארד סינים. מה קורה? לא, 1.3 מיליארד סינים. מה קורה? זאת אומרת, הם פי 100. מה? הסינים יותר מתחתנים מאיתנו יהודים? לא. אז איפה כל היהודים האלה? פוגרומים, רציחות, התבוללות. הרבה. אבל למה אנחנו כל כך מועטים? אנחנו פחות מוכשרים מהסינים, לא יודעים, לשרוד את הסינים. אני מסביר פה דברים הגיוניים, כי תגיד, ואם היינו 1 מיליארד, אז היה אפשר להתחתן עם גויה? לא. הסברים, טעמים מצוות, מה שאדם יכול להבין. וכתוב, עם לבדד ישכון. העמים, לא כתוב האנגלי לבדד ישכון. הם בסדר, התחתנו יחד, מה קרה? נחשבים מערכה אחת? כן, נכון. זה לא קריטי. אצלנו זה קריטי, כי זה עם לבדד. אתה לא אוכל הרבה. יש מזון, אתה מוסיף מזון אחר. בסדר. פחות טעים, יותר טעים, יש מזון. אתה לא יכול. הוא נהרס לך לחלוטין. חייב להיות טהור, מדויק. עם לבדת ישכון, ובגולים לא יתחשב. טוב. עד כאן. לכן, מי ש... עושה דבר כזה, זה רצח. מניין לי שזה רצח? סימן רש צדיק חי.
זה הוכחה מדעית שאי אפשר להתווכח.